שלום, אנחנו עכשיו נמצאים בפארק ריביירה ויש כאן מסעדה שנקראת ריביירה ואנחנו רואים שיש כאן תפריט מאוד מסודרת וכמו שאנחנו רואים יש פה מרק שהמרק בורש רוסי 110 רובל שזה ממש מחיר של 2 שקלים וזה מאוד נחמד לבוא ולשבת כאן יש פה חצ'יפורי, יש פה חנקה, יש פה דבר מחיר שלו 200 רובל ובבקשה, תבואו